בואו איתי. זה לא יכאב. מחוסנת, מחוסנת, מחוסנת? רק פעמיים. למה אתם מחכים? היום אנחנו קצת עסוקים. פעמי, אם אפשר לשאול? חברים, כולם מבוסטרים? בטוח שחייבים לקבל את השלישי. כן, בואו. אחרי 5 חודשים, החיסון השני כבר לא הבלון הכי מנופח, וגם אינך זכאי עוד לתו ירוק. גברתי מבוסטרת? ברור. כי? כי? לא מחכים, מתחתנים. מתחסנים. תודה לך, שירי. ראות. קריין. החיסון מגן פי 10, מונע הדבקה ומחלה קשה ב-95%. לא מחכים, מתחסנים.